אז אני עמוד חדש וסיור בית. אז יש לי את כל העולמות בטוקה בוקה, אז בואו רגע ניכנס. זה לא באמת הבית שלי, יש בית אחר. עשיתי את כל העולמות לפני כמה ימים, ועכשיו אני רוצה באמת לעשות שלי. הצפתי אותו, לקח לי איזה שבוע בעצם, ועכשיו אני אעשה לכם סיור. יש לי משפחה בעצם ג'ינג'ית וגדולה, ולקח לי המון זמן לעשות את החדרים. זה חדר שהילדים חלקתי לו שירותים כמובן, חדר ילדה גדולה, זה המעלית, זה חלק מהמשפחה, יש עוד ילדים, זה הגינה. ועכשיו יורדים לקומה הראשונה. אין לי כוח לעצב בתים גדולים, אז הצבתי בית קטן. אני משתמשת בטאבלט. זה המעלית הראשונה, וזה החדר של האח הגדול, והכניסה. כאן זה המטבח. לקח לי פה לא יותר מדי זמן, נגיד יומיים, והחדר, כאן מקלחים גם את התינוק,